קילומבו, מיוזיק, טכנולוגי, פאן. היי, כאן אייל גלדר מקילומבו COIL. בסרטון הקרוב אנחנו נזכור את צמד המקלדות החדשות מבית רילופ, קיפד וקי פיידר. רילופ קיפד וקי פיידר הם צמד מקלדות השייכות לקטגוריית מקלדות המיני, ולפי היכולות שלהן אפשר בוודאות לקבוע שהן מקלדות המיני המשוכללות ביותר הקיימות היום. שתי המקלדות מכילות 25 קלידים רגישי מגע שיכולים לשמש אתכם גם להפעלת פונקציות חכמות שונות ושינויי פרמטרים באותן פונקציות. אחת האפשרויות החשובות שנציין כבר בשלב הזה ונרחיב עליה בהמשך היא יכולת ניגון האקורדים המובנים ויכולת סינון הסולמות המוזיקליים. שני כלים מדהימים ופשוטים שיכולים לקחת כל אחד מכם. גם אם אתם לא מכירים את רזי התיאוריה המוזיקלית, אתם יכולים לנגן נכון לפי סולם. כך שגם אם אתם לא יודעים תווים, קיפד וקיפיידר יכולים לאפשר לכם יצירת רעיונות מוזיקליים נכונים. מעל הקלידים תוכלו למצוא את כפתורי הטרנספורט וכפתורי הפעלה לפונקציות שונות, ובחלק העליון חלוקה לשמונה ערוצים, כשכל אחד מהערוצים בעצם מכיל אנקודר גדול ולחיץ, שני נובים, עוד פיידר שמאפשר לכם שליטת עוצמה ואפשרויות אחרות שנראה מאוחר יותר, ושלושה כפתורים המשמשים בדרך כלל לרקורד ארם, סולו ומיוט. כך שבסך הכל אם נעשה סוג של ספירת מלאי על יכולת השליטה של החלק העליון, אנחנו נמצא פה לא פחות מ-16 נובים, עוד 8 אנקודרים לחיצים, עוד 24 כפתורים לחיצים מוארים ועוד 8 פיידרים, כל זה לשליטה בו זמנית ללא שימוש בשום כפתור שיפט. ואם כל זה עדיין לא מספיק לכם, אתם יכולים לעשות שימוש בכפתור שיפט סין ולעבור למצב שבו אתם שולטים על עוד 8 ערוצים, 16 ערוצים סך הכל, עם שליטה מלאה דרך קיפד וקיפיידר. ההבדל היחיד בין שתי המקלדות קיפיידר וקיפד היא יחידת הפדים. המקלדת קיפיידר מכילה בעצם את אותם שלטים, את אותם כפתורים ואת אותן פונקציות והקלידים, רק שהיא לא מכילה פדים. מקלדת קיפד, המקלדת שאתם רואים כאן כרגע, מכילה גם יחידת פדים, 16 פדים, רגישי מגע, מוארים. הפדים האלה מרגישים נהדר, הם בגודל מלא, תשימו לב שגם שתי אצבעות שלמות נכנסות על כל אחד מהפדים האלה, והם מאפשרים לכם בעצם טיפוף חי, או הקלטה של תפקידי טופים, או תפקידי פרקשן שונים, או הדרגה של כל סוג של אפקט, או כל מה שאתם יכולים רק לדמיין שאפשר לעשות בעצם עם פדים. קיפד מגיע עם 16 פדים, אין צורך לדפדף בשביל להגיע משמונה פדים לשמונה פדים נוספים, כולם כאן, כולם מתחת לידיים שלכם, וזה נוח ביותר לשימוש. מבחינת תוכנה, שתי המקלדות מגיעות עם תוכנת Ableton Live Lite, הגרסה הבסיסית של תוכנת הלייב הטובה והנפוצה ביותר בעולם, שמביאה איתה גם כמות גדולה של סאונדים, דגימות ולופים, וכמובן מאפשרת לפתוח ולארח בתוכה כל פלאגין שאתם רגילים או רוצים לעבוד איתו. צמד המקלדות מגיע כשהוא מוכן וממופה לתוך Ableton Live Lite, ואין לכם צורך לעשות שום דבר מלבד לחבר את המקלדת אל המחשב. כמובן שהמקלדות מתאימות למשתמשי כל התוכנות הקיימות, כמו Cubase, FL Studio, Reason, Logic, Sonar, Pro Tools ועוד, וכמובן שבזכות יכולות המידי המעולות של תוכנת טרקטור, ניתן למפות אותה לשליטה בכל פרמטר בתוכנה, וגם בצורה מסוימת לווירטואל די-ג'יי או לסרטור. 16 הפדים המוארים שדיברנו עליהם כרגע בקיפד הופכים אותה לידידותית גם בעמדת די-ג'יי, והפיידרים על כל ערוץ יאפשרו שליטה על כל פרמטר שתרצו במצב כזה. צפו בסרטון שלנו שמסביר לעומק את היכולות של מקלדות קיפד וקיפיידר, כדי להבין למה אלה הן מקלדות המיני המשוכללות ביותר בעולם. מקלדות המיני קיפד וקיפיידר של רילופ, עכשיו בקילומבו. קילומבו, COIL.